ואנחנו חוזרים כעת, כאמור, לרצח החייל רון קוקיה. כך זה נשמע היום בבית המשפט המחוזי בבאר שבע. תראו את הפנים שלכם, כלבים, פני כלבים. תגיעו לידיים שלי, אני אשחט אתכם באופן אישי. תראו את הפנים שלכם. תראו את הפנים, יא כלבים. כלבים, בני כלבים. ועכשיו אנחנו עם לבנה, אמו של רון קוקיה, זכרו לברכה. שלום לך. ערב טוב. קודם כל, השתתפותנו בצערכם. תודה. לבנה, בתוך כל האבל הגדול, את באה היום פחות מחודש אחרי הרצח של הבן שלך לבית המשפט, לראות את אותן מפלצות הדם שרצחו אותו. זה בטח לא היה מעשה קל עבורך ועבור המשפחה. נכון, זה לא פשוט, אבל אנחנו החלטנו כמשפחה להגיע לשם, למרות שזה קשה. ו... היינו שם כדי לתמוך אחד בשני, כדי להיות אחד עם השני. מה אתם עושים? כדי לראות שכולנו מצליחים לעמוד בזה, והצלחנו. ספרי לי על המעמד הזה כשאת רואה את אותם מחבלים רוצחים ככה קרוב מול העיניים. הדמות שלהם עצמם לא משנה לי. בעיניי הם עכברושי ביוב, אין לי הגדרה אחרת לזה. וזה לא משנה איך הם נראים. מה שהם עשו זה הדבר המשמעותי, החינוך שהם קיבלו זה הדבר המשמעותי, וזה שהם לקחו לנו את הבן שלנו בצורה מאוד מאוד אכזרית. כן, וקראת אני מניח את כתב האישום שיורד ככה לפרטי פרטים, לאופן המזוויע הזה שבו נרצח בנך רון. כן, נכון. אנחנו מעודכנים. זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את הדברים. אנחנו מעודכנים על ידי כוחות הביטחון, המשטרה, שבק, אנשי מדה. זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את הדבר הזה. כל פעם זה קשה מחדש, אבל... כן. מתמודדים. לבנה, ואתם באים היום לבית המשפט גם להשמיע קריאה מאוד ברורה שהמחבלים הרוצחים האלה לא צריכים להישאר בחיים. תראה, אני כבר אמרתי בהדלקת נר ראשון בערד, באחד הרעיונות לטלוויזיה, שהייתי מעוניינת לראות את הבחורים האלה עם שק שחור על הפנים. זאת אומרת, לתלייה. אז... אנחנו דבקים בזה, ולמרות זאת אנחנו יודעים שאין בארץ עונש מוות, ושאולי לא נצליח להגיע לשם, ולכן באופן כללי אני אומרת כמה שיותר למצות איתם את הדין. בכל מקום אפשרי, בכל דבר אפשרי, ואני מקווה שעם ישראל יהיה מאחורינו. לבנה, אני רוצה, לפני שנסיים את השיחה הזאת, משהו בכל זאת על רון, לזכרו של רון, שאת... רוצה לומר לנו כאן? לזה חיכיתי. כן, בבקשה. האמת היא שזה הכי קשה. כן. כי הוא באמת היה ילד מדהים. צנוע ושקט ואוהב ומחבק ומכיל וכישרוני. הוא פעל להקמת אפליקציה מאוד מורכבת לבילויים של צעירים. שתוחמת את כל האפשרויות, איזה נוער מגיע לשם, מה קורה שם, מה עושים שם, וזה נגדע. אנחנו כמובן נפעל להמשיך את הפרויקט הזה, אבל הוא כבר לא איתנו. כן, אבל הביטוי הזה, את אומרת, בילויים והמשך החיים, אל מול הדבר הזה יש בכך סמליות רבה. נכון, אבל רגע, תן לי עוד מילה. בבקשה. אני לא יודעת אם ראיתם, אבל במשך השבעה, במשך הלוויה, ולכל אורך הדרך אנחנו, ואני בעיקר, מחבקת את כל החיילים, את כל החברים, את כל האנשים שהגיעו, כי נכון, יש חיים אחרי. ואנחנו נעשה את הכל, שגם הצעירים האלה, תמיד יהיה להם ביטחון, ותמיד יהיה להם אהבה, ותמיד הם יהיו מוגנים כמה שאפשר.
לבנה, אנחנו מחבקים אותך מכאן בחזרה, ומודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה. תודה רבה לך.